מה שאני רוצה לדבר בדקות שלפניי, מתחבר, מתכתב, ממשיך, אני חושב, את הדברים שדיבר לפניי דוד. אני רוצה גם לטעון איזשהו טיעון, ובכל מקרה לחשוף אותנו לתהליך מאוד מאוד משמעותי שנוגע לכל אחד מאיתנו, בין אם הוא ספרדי, בין אם יש לו ילדים שעתידים להתחתן עם ספרדים, היום הדברים ברוך השם מצויים, ולהבין כאן איזשהו תהליך. בעצם זכינו, ובדור שלנו חפף על הדור הזה ענק בתורה, בסדר גודל בלתי רגיל, מאות בשנים לא היה דבר כזה, הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה. ובין שאר המפעלים של הרב עובדיה יוסף, אני כרגע בדיוק לא מתייחס לעניינים הפוליטיים, אבל בין שאר המפעלים, אחד המפעלים המרכזיים של הרב עובדיה יוסף, זה הניסיון לייצר פסיקה אחידה כאן בארץ ישראל. פסיקה אחידה, אני משתמש כאן כמובן, כל מה שאני אומר זה הכל מתוך הערצה הגמורה לרב עובדיה יוסף, ואני אשתמש גם במילים שכל מי שטיפה מכיר מבין, הוא עשה את זה, הרב עובדיה יוסף, בנחרצות. בוא נגיד ככה, בנחרצות גמורה, מי שמכיר את השיעורים של הבן, הרב יצחק יוסף, אז הנחרצות ממשיכה אפילו, מה? הרב יצחק יוסף, הראשון לציון, הנחרצות ממשיכה אפילו עוד. עכשיו, מה גוף הטענה? קודם כל אנחנו ננסה להבין על מה מתבסס את השיטה הזאת ומה המחירים שלה, אבל הטענה שאני רוצה לטעון בהמשך הדברים של דוד הייתה שבקרב היהודים בארצות האסלאם נוצרה איזושהי סינתזה מאוד מאוד מיוחדת שאנחנו הולכים ונזקקים אליה היום יותר ויותר, והסינתזה היא לאו דווקא הסינתזה הזאת, אלא הסינתזה היא היכולת להיות, ללמוד תורה ולעבוד ולהיות מעורה בחיי המדינה ובחיי המעשה בעת ובעונה אחת. הדבר הזה חורז כמעט את כל קהילות היהודים בארצות האסלאם, מלבד אולי תימן ששם היה מצב אחר, אבל כמו שהזכיר דוד, במרוקו בוודאי יהודים היו מעורבים, אפילו היו חלק ממערכות השלטון, גם ממשפחתי, סבא של אבא שלי היה חלק מהצורפים של של המלך, בוודאי ככה היה בלוב, בתוניס, בוודאי במצרים כמו שהוזכר. היהודים מעורים בחלב, כמו שתיאר הרב סבתו בספרים שלו, איך יהודים הם הסוחרים, הם מובילים את המסחר וכולי, ונוצר כאן איזושהי מערכת מאוד מאוד מיוחדת שיודעת להתמודד עם החיים מעורבת בהם, ויחד עם זה יש לה איזשהו חוסן והיא שומרת כמובן מכל משמר על יראת שמיים ועל גדלות בתורה וכולי וכולי. מה שקורה היום, שפה בארץ ישראל נוצר איזה מין דפוס ש... מעולם לא היה בארצות ספרד, שהוא יותר מיובע מהדפוס האשכנזי של רק תורה. רק תורה בלי שום מגע עם החיים. זה מאוד מובן על הרקע שבאמת בארצות אשכנז, המגע עם המציאות היה מאוד מאוד נוקשה וקשה. קודם כל בגלל שהם היו עובדי עבודה זרה, נוצרים, גל אחים, גם בגלל מה שדוד תיאר, הניסיון שלהם לנצר, יש מיסיון, היה הרבה פחות כבוד, היה הרבה פחות הערכה, ולכן מטבע הדברים, היהודים שחיו בארצות אשכנז הרבה יותר הסתגרו בגטאות, הרבה פחות מגע, ונוצר איזה מין, אפשר להוכיח את זה גם בתוך עולם התורה בעצמו, נוצר, איך הספרדים לומדים תורה ואיך האשכנזים לומדים תורה. התורה הספרדית היא אליבא דהלכתא, המציאות מאוד מאוד מעניינת אותה, והתורה האשכנזית היא עולה לעולם העקרונות, רב חיים, רב שמעון, שקופ, מי שמכיר, לוקחת את המושגים של קדרה וצלחת והופכת אותם בכלל למושגים מטה-הלכתיים שנכונים בכל התורה, כי זה חלק מהעובדה שהמציאות היא מציאות מקוללת, אין מה לחפש כאן באירופה יותר מדי, אנחנו לא שייכים לכאן בשום פנים ואופן. ולכן מגיעים לכאן, נודדים לכאן קהילות מהארצות הללו, והרב עובדיה יוסף מנסה ליצור, מנסה וגם הצליח, תכף אני אדגים את זה, לייצר פסיקה אחידה, אבל יחד עם המחיקה של המנהגים, גם על הדרך נמחקה צורת החיים. נמחקה צורת החיים הזאת. והיום, אחרי שאנחנו כבר עוד מעט 70 שנה יש לנו למדינה, שהמצוקה הכלכלית, המצוקה החברתית הולכת וגדלה, והציבור החרדי הולך ונדחף לעבודה, אין מודל שאפשר לחכות אותו של איך אני מצד אחד שומר על, שומר על, על יראת שמיים ועל התפתחות בתורה ולומד תורה, ויחד עם זה אני עובד ומפרנס ואני עוסק במסחר ועוסק בעוד, אולי רק בסוגריים, סיפור קטן משפחתי, אבי עלה ממרוקו ממקנס בגיל 9, והוא סיפר לי שפעם אחת הוא הגיע מהתלמוד תורה, זה היה ט"ו בשבט, וחילקו להם שתילים קטנים. אז הוא הגיע הביתה, הסבא היה בבית, אז הסבא
רואה אותי, יחס עם שטיל, אומר לו, היי בני, מה זה? אג'י, בואי נעזר. הוא אומר לו, שטיל. הוא אומר, תביא, תביא, עכשיו תראו שיטת חינוך מרוקאית. הוא לקח את השטיל וזרק לו מהחלון. אמר לו, למה, זמה? אומר לו, תזכור טוב, אנחנו פה לא שוטלים עצים. אנחנו נחזור לארץ ישראל, אנחנו פה רק סוחרים. לא יודע, כשיהיה לנו קל, כשתגיע לארץ ישראל, שם תשתול. ובאמת, אבא שלי עסק הרבה מאוד שנים בעניינים של גינון וכל דברים כאלה. אז עוסקים במסחר וכמעט לא בחקלאות, זה נכון ליהודים כמעט בכל העולם, לא להיקשר לאדמה, אבל כשמגיעות לכאן הקהילות הללו, עם המנהגים, ועם הפיוטים, ועם השירים, ועם אמירת ברכו וברוך שמו בברכות שיוצאים בהם ידי חובה, ועם המנגינות אפילו, מי שמכיר, אחת המלחמות הגדולות, כן, זה של, בהלכה, זה כנגד אמירת ברכו וברוך שמו בברכות שיוצאים בהם ידי חובה, כן? עכשיו, מי שמכיר בית כנסת מרוקאי, הוא יכול לראות את הפרדוקס בשידור חי. עומד הרב, בדרך כלל זה אברך כלשהו שלמד ילקוט יוסף וזה, הוא אומר, רבותיי, אסור להגיד בתקיעת שופר, אסור להגיד ברכו וברוך שמו בברכות שיוצאים בהם ידי חובה. כולם אומרים נכון, ועל אז החזן מתחיל, ומתחיל במנגינה המרוקאית, ברשות מונה ורבותיי, ברוך אתה השם, המנגינה מזמינה וכל הקהל אומרים, ברוך הוא, ברוך שמו. ככה זה עובד, כלומר, אתה יכול, אבל אז, יש פה איזה מין סתירה פנימית, פרדוקס, המנגינה שהיא מוטמעת ומוטבעת, היא מזמינה אותך להגיד ברוך וברוך שמו שזה מנהגנו. עכשיו, מה שאני רוצה לטעון זה שיחד עם מחיקת המנהגים, הניסיון למחוק את המנהגים, נמחקו עוד כמה דברים שאנחנו הולכים ונהיים זקוקים להם יותר ויותר, וזה היכולת לפעול בתוך חברה שהיא לא חברה דתית מובהקת, בארצות האסלאם זה חברה ודאי מוסלמית, אבל כאן נגיד החברה הישראלית, ולהיות איתה בקשרים ולא להיבהל, ובאיזה מין מתינות וסבלנות, ובוודאי גם באחריות של, של, של פרנסה. כל הדברים האלו, היהודים בארצות האסלאם, במיוחד כמו שהזכיר דוד, במרוקו, בחלם, זה היה לכם חוקם. צורת הלימוד היה, היו לומדים תורה, קמים בחצות לילה ולומדים תורה עד השכמה, ויוצאים למסחרה, ואחרי זה חוזרים לתלמודם, וזה וזה נתקיים בידם. והז'אנר הזה שהיום, יש כאילו רק ישיבות ורק תורה ואסור לצאת החוצה, מי שיוצא החוצה הוא סוג ב', זה בעצם דבר שהוא, קרא לזה המצאה ישראלית, אני חושב שהוא חלק מהמחירים של מחיקת המנהגים. איך, על מה זה יושב? על מה יושבת הטענה? אז התקופה שלנו, שבה יש דבר נפלא, שמגיעים לארץ ישראל המון המון יהודים, הרבה מאוד מקומות, מזכירה מאוד את מה שקרה מיד אחרי גירוש ספרד. אחרי גירוש ספרד יש תנועה גדולה של קהילות יהודיות, שהרבה מאוד יהודים שנעים ממקום למקום, והם מחליטים להתיישב בכל מיני מקומות ונוצרים עימותים על רקע מנהגים שונים. וכאן בעצם הרב עובדיה יוסף מתבסס בתפיסה שלו על תשובה ידועה מישות אבקת רוחל, בתשובה רש י"ב. שם מתאר מרן בסוף קארו כתב בישות אבקת רוחל, שם הגיעה קהילה אשכנזית, הגיעה לאזור בולגריה, והם רצו להמשיך ולנהוג כמנהגם. ואני אקרא פה כמה משפטים, כן? הרב יוסף קארו, בשום פנים ואופן לא מסכים שהם ינהגו את המנהגים שלהם, אסור להם, חייבים לנהוג את המנהגים של הקהילה הספרדית שהם הגיעו לתוכה. והוא אומר, אם יטען או טוען ויאמר שמי שיש לו רק יחיד צריך לבטל את מנהגו, אבל אם מגיעים רבים, אז הם לא צריכים לתת את המנהגם, מה פתאום, בשום פנים ואופן. חייבים לבטל את המנהגים, גם אם הם מרובים וכו' וכו'. ככה, על התשובה הזאת בסימן רשות ב', בונה הרב עובדיה יוסף את השיטה שלו, הנה, כל מי שמגיע לכאן לארץ ישראל, כאן יש מנהג, יש מקום לברר מה זה מנהג ארץ ישראל, זה עוד סיפור, עוד דיון, לא לעכשיו, אבל כאן יש מנהג, מרן רבי יוסף קארו הוא מרא דאתרא, מרא דאתרין, ולכן כל מי שמגיע מכל מקום צריך לבטל את מנהגו ולנהוג מנהג ארץ ישראל. הוא אומר את זה על המרוקאים, על התימנים, על הטריפולטאים, הוא אומר את זה גם על האשכנזים, זה דבר מדהים, הוא אומר, גם האשכנזים צריכים לנהוג באופן הזה. אלא מה, כן, הוא אומר, הטענה היא כמה בטיל, כלומר, היה כאן רוב ספרדי, באמת, אנחנו יודעים שהקהילות המרכזיות כאן היו ספרדיות, בין השאר בגלל שהקהילות האשכנזיות בירושלים נאלצו לברוח, בגלל בית כנסת חובת רבי יהודה החסיד, ובוודאי בצפת הייתה קהילה ספרדית גדולה מאוד, והאשכנזים שהגיעו כמה בטיל, אבל משום מעליהם הוא לא יוצא במלחמה כל כך גדולה, מובן למה,
אבל על המרוקאים ועל הטריפוליטאים וכולי, הוא דורש מהם בכל תוקף לשנות את מנהגם. כמעט בכל המקומות שרבנו הרב יוסף מדבר על העניין הזה, הוא מזכיר תשובה אחת באבקת רוחל, תשובה רשיות ב', ריב אולי. אבל יש עוד תשובה, לב, תשובה למד ב', ששם הרן, רבי יוסף קארו אומר בדיוק הפוך. שם הוא מדבר על קהל שהגיע ונהג כהרמב״ם בחומרותיו ובקולותיו, מהו לקוף ולנהוג אותם כהרי, הרי כאן זה רבי יעקב בעל התורים, וזולתם מהאחרונים. כלומר, הגיע כאן איזשהו קהל גם כן כתוצאה מגירוש ספרד, הם הגיעו לאזור צרפת, לאזור שנהגו בו כהראש וכבנו, והקהל הזה רוצה לקוף אותם, שיתחילו לנהוג כבעל התורים, שזה בעצם הפסיקה האשכנזית, ויפסיקו לנהוג כהרמב״ם, ויש הרבה מאוד הבדלים בהלכות בין הרמב״ם לבין בעל התורים. אומר רבי יוסף קארו תשובה, מי הוא זה אשר ערב ליבו לגשת לקוף קהילות שנוהגים כהרמב״ם, לנהוג כשום אחד מן הפוסקים הראשונים והאחרונים. מי מעיז לגעת בהם? מה אתה מזה? מי נתן לכם? כן, תשובה כאן זה, שום פנים ואופן אי אפשר לקוף אותם, אין בזה לא תתגודדו, כל קהל נוהג כמנהגו הראשון, אין בזה שום בעיה, ואין שום אפשרות לכפות אותם, כל קהל וקהל כעיר בפני עצמו, שאין בני קהל אחד קופים לבני קהל אחר. שתי תשובות, באותו ספר הלכתי באבקת רוחל, תשובה למד ב', כולה לב, כן, כל אחד ישמור על מנהגו, תשובה רשיות ב', תשובת רי, כן, הרבים שמגיעים צריכים לבטל את עצמם, אלה שעוברים, אפילו אם הם רבים, צריכים לבטל את עצמם לקהל הקודם. איך לפרנס את התשובות האלה? אני אומר, הרב עובדיה יוסף מזכיר בכל המקומות התשובה רשיות ב' ועליה הוא מסתמך. אבל אנחנו רואים שיש שתי תשובות. אני לא חושב שהרב, ודאי שהוא הכיר אותה, אני חושב שהרב עובדיה יוסף היה לו מגמה, היה לו אג'נדה, הייתה לו מגמה, הוא רצה ליצור פסיקה אחידה, יש בדבר הזה גם הרבה מאוד היגיון, יש בזה גם זה. ולכן הוא הדגיש יותר את תשובה רשיות ב', והתירוצים שהוא נתן, לא להאריך בהם כרגע, יש לו תירוצים, מן הסתם. אני חושב, קטונתי, כן, אני חושב שהתירוץ הוא ההבדל בין רבים לבין קהל. וכאן יש מקום לדון מה אנחנו כאן היום, מה קורה לנו. אם יש קהילה מסודרת, נגיד, אני רב קהילה וקהילת יחדיו, יש קהילה מסודרת, קהילת יחדיו, כמה, נגיד, היה 70 משפחות שהקימו אותה, הם קבעו את הסדרים, הם קבעו ביחד, קבענו את הסדרים, קבענו את המנהגים, קבענו פה, קבענו שם. עכשיו במשך הזמן מצטרפים עוד הרבה מאוד משפחות. יכול להיות שבסוף הדרך נהיה 300 משפחות. אבל כל פעם מגיעים 10, 15, בשלב מסוים המצטרפים הם יותר מן המקימים. אז מה? אבל הם לא גדר של קהל. הם הרבה, אבל הם לא קהל. ולעומת זאת, כשמגיע קהל, כשעולה קהל, כשעולה קהילה, עם המנהגים שלה, עם הרבנים שלה, עם הספרי תורה שלה, הכתובים באופן, מה? בית דין. עם הבית דין שלה. בית דין. כן, עם הבית דין שלה. הקהל הזה צריך לשמור על מנהגיו. מה אנחנו היום? האם אנחנו רבים שעלו או קהל? אני חושב שאנחנו קהל, זה ברור. אפשר לראות, התימנים לקהילותיהם, והמרוקאים לקהילותיהם, עם המנהגים, ועם המועדים, ועם המאכלים, ועם הרבנים, ועם ה... כן, נזכיר כאן מקודם דוד את את השמחה שרב משלנו נתמנה, אז כן, גם כשהרב עמר נתמנה להיות ראשון לציון, אז גם הוא היה קשר עם מלך מרוק וזה, למרות שהרב עמר בעצמו הוא באיזשהו דיסוננס, כי הוא כפוף לרב עובדיה יוסף מצד אחד, אפשר לראות את ההסכמות שלו לסידורים המרוקאים, איך הוא אומר, חייבים כזה סידור, אבל למה קטעת שמברכים על הלל בראש חודש, כן, זה מין... אז, אבל הטענה כאן היא שאנחנו קהל, וקהל צריך לשמור על מנהגה, ואני חושב שיש כאן פתח גדול מאוד, יש כאן פתח גדול מאוד, שאנחנו רואים אותו הולך ומתפתח וחוזר. דברים שכבר היינו, יכולנו לחשוב שכבר כמעט עבדו מן העולם, כמו מסורת הפיוט, הבאת כאן את שירו של רבי דוד בוזגלו, מסורת הפיוט המרוקאית, הולכת ומתפתחת, התזמורת האנדלוסית באשדוד, באשקלון, יש חוגים, יש איזשהו צמאון, אי אפשר למחוק את זה. אי אפשר למחוק 2,000 שנה של התנהלות קהילתית מסוימת, ואני חושב שהעידוד להחזרת המנהגים הללו, מתוך ההבנה פה בשו"ת אבקת רוחל ש... אנחנו בעצם יותר קרובים הרבה יותר לתשובה למד ב' מאשר לתשובה רשיות ב', אנחנו, העדות שמגיעות הן קהל, החזרת המנהגים תוכל גם להחזיר את צורת החשיבה, באופן החשיבה, באופן ההתנהלות, שבו התנהלו יהודים, נקרא לזה חרדים, בסדר? בתוך סביבה שהיא סביבה לא דתית או סביבה שהיא לא יהודית, וידעו להתנהל. ידעו לעבוד ולפרנס ולקחת אחריות וללמוד תורה, והייתה בזה הרבה מאוד מתינות. והרבה מאוד עין טובה, והרבה מאוד התנהלות עם העולם, ושוב פעם, גם הלימוד תורה הוא עסוק, הוא עלי בדי הלכת, הוא פונה אל המציאות, ואני חושב שאנחנו, המציאות כאן במדינת ישראל הולכת ודוחפת אותנו
לכיוון הזה בצורה משמעותית. המצוקות הכלכליות, הקושי, העובדה שבאמת, חזל כבר אמרו, אחד נכנס, אלף נכנסים, אחד יוצא. אז מה עושים כל ה-999 שהם לא יכולים להיות מלמדי תורה? אז הם יחיו בתסכול כל החיים. מי נותן להם את האפשרות להיות גם וגם ולא להרגיש סוג ב'? יהדות ארצות האסלאם, ככה זה היה. גדולי ישראל שם היו עובדים גם, היו מתפרנסים, היה להם חנות. חמי, מור חמי, שהוא מקזבלנקה, שם משפחה חסין, שם משפחה מוכר, אהרון דוד חסין, זה השם שלו, ויש פייטנים עוד למעלה בקודש. אז הוא הראה לי כתבים של אבא שלו, שנפטר בגיל צעיר. כתבים בקבלה, הכל קבלה, דברים. ואני אומר לו, מה הוא היה עושה? הוא אומר, היה לו חנות בדים. הם היו באים, כמה כאלה לחנות, יושבים ולומדים. מדי פעם היה מגיע, קונה, מוכרים, קונים וזה. וכל היום היו לומדים תורה בחנות, סוגרים אחרי צהריים, ממשיכים ללמוד תורה. וככה זה וזה נתקיים באדם. אני חושב שהמודל הזה הוא מודל שאנחנו נצרכים לו, ואני חושב שהמפעל הגדול של הרב עובדיה יוסף, שניסה ליצור פסיקה אחידה, בסופו של דבר, יש לו עוד מחירים נוספים. מעבר לעניין ההלכתי, אולי אני אספר לכם את הפרדוקס המשפחתי שלנו, כן? כשהתחתנו, אז אמרתי לאשתי, זה לא יומן, אני בעס ספר את זה, כמה גאווה היה פה. אבל כשהתחתנו, אמרתי לאשתי, תקשיבי, הרב עובדיה יוסף אומר שקודם כל, בהדלקת נרות, קודם כל מברכים ואז מדליקים. עכשיו, אמא שלי מדליקה ומברכת. ככה כל צפון אפריקה כמו אשכנזים. אמא שלי מדליקה ואז מברכת, אמא של אשתי מדליקה ואז מברכת, ולמעלה כל הסבתות עד אברהם אבינו, בסדר? ופתאום הגיע הגאון הגדול, מעוז ומידו, ואומר לה, תעשי הפוך. עכשיו, עשינו הפוך, כי אמרתי, ועכשיו שאני אומר לה, בואי תחזרי, בואי נחזור למנהג אבותינו, אמרתי, אני כבר לא יכולה, התרגלתי, אני כבר, כן, אז אני, טוב, זה דוגמה הלכתית קטנה למקום שהמהפכה של הרב עובדיה יוסף הצליחה, בלי אבל הטענה היא שלאחדות המנהגים יש גם משהו נמחק, איזו רצועה שלמה שיש בה חידוש והיא מאוד מאוד נצרכת לחיים שלנו כאן במדינת ישראל, הרצועה הזאת היא נמחקה ויש חיקוי גם בצורת הלימוד וגם בצורת ההתנהלות החברתית בתוך העולם הספרדי של עולם התורה האשכנזי, שאני חושב שעולם התורה האשכנזי התנהג נכון למקום שבו הוא היה, הוא באמת היה צריך להסתגר, הוא באמת היה צריך לרחף, כי המציאות הייתה מאיימת ובסופו של דבר כולנו מבינים שהמסקנה הייתה השואה, שבעצם הצדיקה את כל החשות הנוראים, אבל ביהדות ארצות האסלאם זה לא היה כך. היה הרבה מאוד כבוד, הייתה הרבה מאוד הערכה, היה הרבה מאוד, וגם כמו שהוזכר מקודם, אמונת הייחוד הייתה משותפת. היכולת לייבא צורת התנהלות חברתית כזאת, היא, אני חושב, המהפכה הבאה שאמורה לקרות בתוך העולם הדתי, חרדי, וכשהיא תקרה, אנחנו כולנו נהיה במקום הרבה יותר מוצלח והרבה יותר טוב.